לראשונה כאן בפתח תקווה, דווקא הדבר הזה נפתח. החשיבות של לימוד דף יומי ירושלמי. אני זכיתי ללמד שני מחזורים של דף יומי, כל בוקר. במחזור השלישי לקחתי את התלמוד ירושלמי, לוח מסודר שהוציאו חסידי גור בערד. הוציאו לוח שלכל דף בתלמוד בבלי יש את הדף או עמוד או מעל עמוד שמקביל לו בירושלמי. אורו עיניי, הוא משלים בתלמוד ירושלמי, יש לנו השלמות לדברים מסוימים. יש לנו הערות של דברים שלא ידענו, וראיתי דברים וזכיתי שוב. בפעם השלישית שלימדתי, אז כבר לימדתי עם הירושלמי, ואז אמרתי לחבר'ה, אתם רק תרוויחו מזה, כי תורת השם תמימה משיבת נפש. כשהתורה תמימה, שלמה, אז היא משיבת נפש, הירושלמי יוסיף. וזו סוג גדולה של הרב ריאני, שיושבים אברכים ולומדים תלמוד בבלי עם תלמוד ירושלמי, ולומדים את הסוגיה בצורה השלמה והמלאה, זה תורת ארץ ישראל, אשרינו שזכינו.